קצת על עצמי, אני עושה סיסטם ותכנות כבר תקופה. מה שאני רוצה לדבר עליו זה שלים מהסוג החדש, מהדור החדש. אני חושב שהשלים של ימינו הם לא מתאימים למציאות של היום. אני רוצה להגיד שמה שאני עושה עכשיו ומספר עליו הוא דבר צפוי. והבחור שכתב את בורן של בזמנו, זה מה שהוא אמר, הוא ציפה את זה, הוא אמר שברגע שיהיה לנו סביבה חדשה, סביבות חדשות, אנחנו נקבל סביבות סקריפטים חדשות שיתנו לנו לעבוד מול הסביבות האלה. על מה אני רוצה לדבר? אז ככה, יש לנו קצת היסטוריה, אבל אין לנו, זה לא יהיה כי זה לא נכנס, זה עושה את זה ארוך מדי ואין זמן. אני אעבור בקצרה למה אני חושב ששל סקריפטינג עדיין רלוונטי, כי בימינו יש לנו אלטרנטיבות, פאפט, שף, התקנה של שרתים, זה הכל, יש כלים ומאוד מאוד מוכרים וגדולים. ואם אני עדיין רוצה להישאר בשל סקריפטינג, אז מה בעצם, על מה אני בוכה? זאת אומרת, מה הבעיה כרגע? על זה אני עוד גם הולך לעבור, ואיך אני רואה את הפתרון. כשהפתרון הוא מתחלק לשתי דברים. אחד, זה מבחינה רעיונית, מה צריך לעשות, מה אני חושב שצריך לעשות. ושתיים, אני מדבר על מימוש ספציפי, אני מנסה לתפור אחד, פתרון כזה, ואני אדבר עליו גם. היסטוריה, זה מה שאנחנו אמרנו, מדלגים. מי שבמובייל עוקב, אז חצי ימינה ולא למטה. דילגנו על כל ההיסטוריה. ככה, למה של סקריפטינג? דבר ראשון, זה שפת DSL. DSL זה אומר שזה Domain Specific Language. זה אומר שזו שפה שנועדה לפתור בעיות מסוימות, והיא עושה את זה היטב, בקלות ובפשטות. הנקודה השנייה, שזה העוצמה של השפה, היא נובעת מזה שהיא Domain Specific, והיא גם פשוטה, וזה גם נובע מהדבר הראשון. זאת אומרת שהיא ממוקדת. יש לנו פה שתי דוגמאות של איך עושים את אותו הדבר בשל ולמשל בג'אווה. סתם בחרתי ג'אווה בתור שפה שנראית לי הכי ארוכה. אנחנו רוצים לשים איזשהו סטרינג בקובץ. יש את הדוגמה הראשונה שהיא הקצרה, והדוגמה השנייה בג'אווה. ומה שקורה בג'אווה, גם את הצורת קיצור הזאת, אתם לא יכולים לקבל בדיפולט. זה מגיע מאפאצ'י קומונס, אפאצ'י קומונס IO. אגב, אני לא מתכנת ג'אווה, אז תקנו אותי משהו לא מדויק. הלאה. טוב, אז למה של סקריפטינג? בוא ניקח דוגמה ספציפית. אני תופר איזשהו פתרון ללקוח. בתוך הפתרון הזה הם צריכים Nginx. Nginx זה Web Server. מה שקרה שם, נעשה איזשהו מחקר קטנצ'יק על ידי המפתחים. אמרו שקורס לא מספיק טוב, זאת אומרת ה-Cross Domain. זה עדיין לא מוכן, ואנחנו רוצים שכל הסרוויסים יהיו תחת אותו דומיין. זה Nginx, הוא עושה איזשהו פרוקסי קטן, ומאחוריו יש סרוויסים. ומקדימה יש את הדומיין ואת היוזרים שמגיעים מהווב. טוב, אלטרנטיבה מאוד פופולרית ראשונה, שף. מה שאני מנסה להגיד פה, שהפתרונות שקיימים בחוץ הם לא בהכרח תואמים למה שאתם רוצים לעשות. הנה אנחנו לוקחים דוגמה. בפתרון סטנדרטי בשף, אתם לוקחים קוקבוק. קוקבוק זה כמו מודול. יש שם את הדברים שהם חשבו שאתם צריכים. אתם לוקחים כזה מודול, מקבלים אלפי שורות של קוד, כמו שאתם רואים כאן. Recipes זה בעצם קוד, Attributes זה משתנים, Templates ברור, ו-Readme של 500 שורות, שיש לנו אופציה או להתעסק עם ה-Readme ולקרוא אותו ולבזבז זמן, ולבזבז על זה יותר זמן ממה שהייתם תופרים את זה בסקריפט. או שאנחנו יכולים להתעלם מה-Readme ולאכול אותה אחר כך, כי אנחנו לא יודעים איך זה עובד, וזה יתפוס אותנו בפינות. אלטרנטיבה שנייה מאוד פופולרית, Puppet. מצב דומה, המון קוד, מאוד פופולרי, מקבלים גם. עכשיו, הבעיה שלי עם הדברים האלה, זה שביחד עם כמות כזאת של קוד, אתם מקבלים קומפלקסיטי, ואני חושב שקומפלקסיטי שמשלמים עליו מאוד ביוקר, ומהרגע שהכנסתם את זה, ועד הרגע שהוצאתם את זה. ובדרך כלל, שף או פאפט זה לא משהו שמוציאים מהמערכת אחר כך, זה אומר שאתם אוכלים את המחיר הזה מההתחלה ועד הסוף. אוקיי, בונוס, הפסקה קטנה, למרות שאנחנו קצת צרים בזמן, אבל זה חייבים. באים לאיזה מתחדד דב-אופסי כזה מגניב, אומרים לו, שמע, יש לנו Nginx או יש לנו אפאצ'י, ואנחנו כנראה נחליף את זה בהמשך. מה התגובה המיידית של מתכנת? או, נעשה אבסטרקציה, אנחנו נעבוד עם ה-API שאנחנו נתפור, זה יעבוד כבר עם קוקבוק כזה או עם קוקבוק אחר.
האם זו התשובה הנכונה? מי חושב שזאת התשובה הנכונה לבעיה הזאת? לא יודע. אוקיי, מי חושב שזו התשובה לא נכונה? אוקיי. חסר מידע בשביל התשובה יותר מדויקת. נכון. לא, לא, ה-requirements פה לא ברורים. לא אמרתי מספיק מידע בשביל להחליט. מי שהצביע, זה שקף בשבילו. אוקיי, מה אני מציע? נחזור לחזרה לעניין הסקריפטינג. מה אני מציע? מה שקרה בפועל, תפרתי לו סקריפט בבש, יש לנו 56 שורות של קוד, יש לנו 72 שורות של דוקומנטציה, שגם שם יש איזשהו זבל כנראה, כי זה יותר מדי, וטמפלייטס, שזה הקונפיגורציה של הלקוח עצמו, זה אומר שבאלטרנטיבות הקודמות לא הייתם מקבלים את זה גם. זאת אומרת, זה משהו שהוא לא נכלל שם בספירה של השורות. אוקיי, מה עוד יש לי פה שלא היה בפתרונות שם, או לפחות לא ראיתי? יש לנו קובץ שאנחנו צריכים בשביל SSL, שצריך לג'נרט אותו, שזה לא בעיה. ויש לנו Nginx שדולף סוקטים ב-reload, ומה שקורה אצלנו, ב-Nginx, לפחות בהתקנת דביאן שאני עובד איתה, בגרסה הספציפית הזאת של Nginx, יש לנו ככה, אחרי כמה רילודים, הוא דולף מספיק סוקטים בשביל להגיע למקס אופן פיילס, ואחרי זה הוא נתקע במצב לא ברור. מה התשובה שלי לזה? אחרי כל רילוד, אני מסתכל, הוא דלף מספיק, מספיק, אז ריסטארט. זה פותר את הבעיה. עכשיו, מה שאני בא להדגים, שיש לכם איזושהי בעיה שאתם מנסים לפתור, יש לכם פתרונות קיימים, ובמקרה הספציפי הזה אנחנו הגענו לחפיפה כמעט אפס של פונקציונליות שקיבלתם מפתרונות קיימים ופונקציונליות שאתם רוצים שתהיה. אוקיי? ובנוסף לזה, שנייה, זה קפץ. ובנוסף לזה, איך אתם נדפקתם ברגע שבחרתם שף או פאפט במקרה הזה? במודל עולם שלהם הכל יפה. לעשות restart or reload לסרוויס זה משהו שעובד ולא צריך לטפל בו בצורה מיוחדת. ואם אתם רוצים לממש איזשהו רילוד שהוא קסטום שלכם, אתם צריכים להיכנס וללמוד הרבה יותר לעומק את הפריימוורקים האלה, וזה השקעה של זמן. טוב, נניח ששכנעתי אתכם ואנחנו רוצים סקריפטינג ולא פתרונות קיימים או whatever. בסדר, אבל גם לסקריפטינג יש שפות. למה אנחנו צריכים shell script במיוחד ולא רובי או פייתון או כל שפה מגניבה אחרת? אנחנו נגיע למשהו דומה. תגיד להריץ בשביל רויוס כמו בדרך כלל רוצים, ואז אותו סקריפט שאתה כתבת יעבוד גם שם וגם שם באותו זמן? בואו נרגע ונגיע, אנחנו... תראו. טוב. איך אני מגדיר shell language? משום מה אהבתי להגדיר את זה בעצמי. אני חושב ש-shell language זה השפה שה-shell משתמש בו, ואיך אנחנו יודעים מה זה shell ומה זה לא? מה שהייתם יכולים לשים ב-ATC password בתור ה-shell שלכם, אני חושב שזה ראוי להיות shell, ומה שלא הייתם שמים שם זה לא shell. זאת אומרת, נגיד Python או Ruby, אני לא הייתי שם ולא הייתי ממליץ לאף אחד, כי בשביל לעשות LS בשפות האלה, אתם צריכים להקיש הרבה יותר. אוקיי, Python. על דוגמה של Python. בוא ניקח את הדוגמה של Python בהתחלה. גם לרובי אפשר להגיע, אבל אחרי ההרצאה. אוקיי, יש פרויקט נחמד שנקרא פלומבום, או פלמבם, סלחו לי, אני לא יודע איך לבטא את זה. הם רוצים להגיע למשהו שהוא דמוי של, אבל עדיין להישאר בפייתון ולקבל את כל העוצמה של השפה. אני מבין את השאיפה, אני חושב שהפתרון הזה הוא לא טוב. אנחנו מגיעים לפה, יש לנו את ה-LS אצלהם. נניח ועשיתם את האימפורטים וכל מה שצריך לפני זה ואתם כבר עובדים, אז יש לנו LS שהוא בעצם נהיה 4 תווים, כי זה קריאה של פונקציה. מול LS רגיל של shell רגיל, שזה רק הפקודה עצמה, וזה נהיה יותר גרוע אם אתם רוצים לעשות פייפים. זה סינטקס שהוא הרבה פחות קריא והרבה פחות נעים לעבוד איתו לפי דעתי. טוב, אז בואו נסכם את העניין הזה של למה לא שפת X ואלא אנחנו רוצים shell language. קודם כל, איך שאני עובד לפעמים זה... כשאני מתקין משהו, אני פשוט מתיק את הפקודות הצידה, ויש לי shell script. נכון, הוא לא מושלם, הוא יכול ליפול, אבל אם נגיד זה משהו שהוא אמור להיות חד פעמי, אבל בכל זאת אני רוצה שיהיה לי משהו בצד, אם השרת הזה נופל בעוד שנה או whatever, אני רוצה שיהיה לי משהו בצד, ומשהו שיהיה לו סיכוי לרוץ בצורה אוטומטית ולהתקין את הדברים האלה.
אז מצד אחד אני רוצה משהו שאני יכול לעשות copy-paste של הפקודות שעשיתי וזה יהיה סקריפט, ומצד שני ב-CLI עצמו אני לא רוצה להקליט דברים ארוכים כאלה, ולכן זה דחף אותנו לשפה, אותי לפחות, לשפה שהיא של. טוב, נניח ששכנעתי, לא בטוח, אבל נניח ששכנעתי, של סקריפטינג זה הדרך. מה לא בסדר? יש לנו את בש. אגב, המצב היום, זה היה בסקירה היסטורית, אבל המצב היום שככה, יש לנו את בש, שרואים אותו כמעט בכל המקומות, יש את הבורד של ה-SH היותר ישן, שרואים במקומות יותר מיושנים ומנסים לשמור קומפטיביליטי אחורה. יש לנו את ZSH, שראיתי אנשים משתמשים בדסטופים, לא ראיתי אנשים שכותבים לזה סקריפטים בשרתים בינתיים, וכל השאר פחות או יותר לא רלוונטיים, לא ראיתי אנשים משתמשים בזה, מבחינתי הם פשוט מתים. איך? דש. לא ראיתי אנשים משתמשים. אני מדבר על העולם של לינוקס, אני מדבר מנקודת המבט שלי, שאני עובד בעיקר עם לינוקס. בווינדוס יש את PowerShell, זה משהו... גם שם פספסו קצת, אבל יש להם, בבסיס יש להם רעיון נחמד, אבל לא מספיק, כמו שתראו. טוב, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לעשות DSL, זאת אומרת, אני חושב שהשל מסוג חדש צריך להיות DSL. מן הסתם להשאיר אותו DSL, כי זה הדומיין שאני מדבר עליו, השפה צריכה להיות מותאמת, אני מסכים עם זה. טוב, בואו בקצרה... נעבור על מה שאני חושב שצריך להיות בשפה הזאת ובשל. צריך להיות של, צריך להיות שפה, צריך להיות גם משהו שמאגד את זה בצורה כללית כמו user experience ו-user interface. אני חושב שמי שכתב של עד היום לא היה לו שום כוונה להיכנס ל-user experience, ואני אדגים אחר כך איפה בדיוק זה מתבטא, שדברים נעשו בצורה איך שיותר קל למתכנת לעשות אותם. טוב, מה שדיברתם עליו מקודם, שאפשר להקיש פקודה בצורה פשוטה. בניגוד למה שיש היום, אני רוצה סינטקס שהוא נורמלי, איכשהו, מסתדר בראש. Data Structures, כרגע אנחנו נמצאים בשנה מאוד מתקדמת, ועם בש, ובבש יש רק שני Data Structures, בגדול שימושיים, שזה המערך וה-Associative Array, שזה סוג של הש או מפ, איך שתרצו, והם לא יכולים להיות נסטד, אחד בתוך השני. מה שאני רוצה זה גמישות, כי אני, קשה לי מאוד לצפות איך הולכים להשתמש בשל ובאיזה ענן תשתמשו ואיפה תהיו. כן, כן, אני מודע לזה, ועם זאת אני חושב כן, אבל אני חושב אבל שאנחנו נגיע למה אני חושב שזה גם וגם. אני חושב שצריך להיות סינטקס אחד להקשה של פקודות וסינטקס אחר לשפה אמיתית, והם צריכים להשתלב טוב ביחד, ואתם תראו את זה בהמשך בדוגמאות. אני כבר אגיע. אני לא מבין את השאלה. נכון, זה גם בעיה, אבל אני חושב שזה אחת הבעיות הפחות בוערות. כן. כן, אוקיי, ככה, כן, אתה מריץ פקודות שונות ויש להן סינטקס משלהן, כי כל אחת מהפקודות האלה היא בדרך כלל היא DSL למשהו יותר ספציפי. זאת אומרת, אם נגיד אתה מריץ סד, אתה עובד עם טקסט והשפה שם היא שונה, וזה מקצר מצד אחד, ומצד שני זה מסבך את כל המערכת ביחד, אני מסכים איתך. טוב, ויז'ן, זה הפרויקט שלי שאני מדבר עליו, שהוא מבחינתי יכול להיות אחד הפתרונות האפשריים. מה שעלה לי בראש בזמן שעבדתי על הפרויקט הזה, זה שיהיה לנו את הסקריפטים בשל עצמו,
שהם הסקריפטים שנועדו לעשות את העבודה שאתם רוצים לעשות, ויהיה את השל עצמו, ואני חושב שהם צריכים להיות כתובים באותה שפה. ולכן כרגע התמקדתי בלכתוב את השפה הזאת, שהיא מתאימה גם לכתוב של וגם לפתור את הבעיות האחרות. אני חושב שזה נותן עוצמה לכם בתור המשתמשים של השל, כי אתם לא תצטרכו ללמוד עוד שפה כשאתם רוצים לתקן משהו בשל עצמו. אתם תצטרכו להכיר שפה אחת. נכון זה מסבך? אני חושב שזה שווה את זה. כן. כן, יש, אוקיי, קודם כל יש שפה, בשפה הזאת כתוב של, וכשאתה כותב את הסקריפטים שלך, אתה משתמש באותה שפה כמו שהשל עצמו כתוב. וכשאתה צריך לתקן את השל, אז אתה יכול לתקן את זה באותה שפה. מי מריץ את השל שכתוב? השפה מריצה את השל. בשפה עצמה אין של, השפה עצמה מממשים, עם השפה החדשה מממשים את השל. השל לא כתוב בשפה שאני משתמש בשביל לעשות אימפלמנטציה של השל עצמו. של ה... אוקיי, יש את השפה, אחריו יש של, ובמקביל לזה יש את הסקריפטים שאתה עושה. השל והסקריפטים שלך הם דומים והם כתובים באותו שפה. טוב, אחד הדברים שאני חושב שהם כרגע עקומים. הרסתם פקודה שרצה הרבה זמן, נתקעתם עם השל, אתם לא יכולים להקיש פקודות חדשות, זאת אומרת, אתם כן יכולים, אבל זה ייראה מצ'וקמק, וזה לא תמיד יעבוד. בכל מקרה, מבחינת השל אתם צריכים להיות חסומים עכשיו. אני חושב שזו גישה לא נכונה. זה לא נוח, זה פשוט לא נוח. כשהקשתם פקודה, אתם לא צריכים להיות חסומים לפי דעתי, כמעט בשום מצב. המצב היחיד שאתם צריכים להיות חסומים זה אם הרצתם פקודה שהיא אינטראקטיבית, כמו עורך טקסט, או משהו דומה לזה. אני חושב שהפתרון הנכון לפקודות ארוכות זה משהו בסגנון הזה. מתי הרצתם את זה? איפה זה נמצא? ומתי בערך זה הולך לסיים? אם אפשר לדעת. סליחה? זה פשוט יסתיים. יש שם סימן ליד זה שזה יסתיים. אני תכף, יהיה לי איזשהו וידאו קצר שמדגים בערך את העניינים האלה. אוקיי, עכשיו, מבחינת הפרוגרס ודברים כאלה, נכון, זה מורכב, אבל קודם כל צריך לעשות API לזה סוף סוף, שהפקודות יוכלו לדווח. מצד שני, אני חושב שהרבה מאוד מהמקרים אפשר לתפוס עם הריוריסטיקות פשוטות ולנחש איפה אתם נמצאים, כמו למשל הפקודה של דידי, היא פתחה קובץ אחד והיא מתקדמת בתוכו. היוריסטיקה מספיק טובה בשביל לנחש איפה זה נמצא בסך הכל אחוזי התקדמות של הדבר הזה. לא בהכרח, אני אומר שאנחנו נתפוס את רוב המקרים ולא את כולם. מה אתה אומר? ספציפית לדידי, כן, יש לו, אפשר לשלוח לו סיגנל ולקבל את הפרוגרס שלו, שזה עוד יותר טוב. כן, אבל... כן, אני רוצה אבל שהפרוגרס של הפקודות יראה אחיד. אז מבחינתי, גם להריץ אותו עם מינוס V, להחביא את הזה, להחביא את הפרוגרס שלו, ולהוציא אותו בצורה אחידה לכל הפקודות. זה לא משנה, דידי סתם היה דוגמה. אוקיי. Completion, זה אחד הדברים הכי מתסכלים שאני רואה, מבחינת user experience, אחד הדברים הגרועים והנוראים. חיפשתי חבילה, אני רוצה להתקין חבילה, פקודה ראשונה, אני מחפש את החבילה שאני רוצה להתקין, ואז אני עושה פקודה הבאה, אני רוצה להתקין, ומה השלמה עושה לי? היא משלימה לי מכל החבילות שאפשר להתקין אי פעם, אבל לא, כרגע חיפשתי, אני רוצה אחת מאלה כנראה, ברוב הסיכויים 99% שאני רוצה אחת החבילות האלה, וכן, הם יהיו שם ברשימה איפשהו. כן, השלמה כרגע, איך שהיא ממומשת, היא לא מתחשבת בקונטקסט, היא לא מתחשבת במה שקרה לפני, ומה שאני עושה עכשיו זה כנראה כן קשור למה שעשיתי בשנייה לפני. זאת אומרת, אין לך השלמה שהיא כרגע תשלים לך מהארבע חבילות שמופיעות פה למעלה. זה תלוי, אבל לא עושים את זה כרגע. לא ראיתי את זה, עושים את זה עכשיו. חוץ מזה שזה בעיה לא פשוטה, הסיפור הזה. ‫בעצם השלב הזה,
אימקס יעשה את הדבר הנכון? על סלש. אה, אוקיי, כי על סלש משלים לך מהטקסט. מתוכן של הדף הוא שהיה קודם. כן. זה בקירוב, זה עדיין לא כל כך מדויק, ואני חושב שהשל צריך לאפשר להתלבש על כל הפלט של הפקודות, והוא צריך לאפשר איזשהו מנגנון שיחצין בצורה אחידה את הכלים בשביל לעשות את ההשלמה הזאת. השל עצמו לא ממש צריך לטפל בהשלמה. זה אנשים יעשו כמו שיש עכשיו היום בבאש קומפלישן, שאנשים תופרים סקריפטים מסוימים שיעבדו עם פקודות מסוימות. אני חושב שהשל צריך לספק את התשתית לעניין הזה. כי כרגע האישל הוא עובד בגלל שהוא משלים טקסט, לא בגלל ש... יש שם איזושהי השקה, כן? ה-user interface, זאת אומרת, השל צריך לספק תשתיות שנוכל לבנות user interface נורמלי. זה נקודה כואבת, ואני אגיע אליה גם. אני אתן, כרגע זה לא ממש, אבל כן, אני רוצה שיהיה. כן, מן הסתם זה יהיה אופציונלי, ו... אם הפרוגרס לא ניתן לי מתוך האפליקציה, אז אני אנסה לנחש אותו. עם הזמן, לעשות זה בצורה קומפטיבילית, לא לשבור את הכל בבת אחת, אני שובר מספיק דברים. עוד אחד מהדברים המתסכלים זה לבנות כמה פקודות בפייפים, שמה שעושים כרגע זה, עושים את החלק הראשון, עושים enter, מסתכלים מה הפלט, עושים חץ למעלה, מוסיפים פייפ, כותבים את הפקודה, מסתכלים כאילו מה היה הפלט, ומוסיפים עוד פקודה. עוד פייפ, מסתכלים, מריצים, קצת עקום. אני חושב שהשל, ברגע שהקשתם פייפ, צריך לעשות פריוויו של מה שהולך לזרום בתוך הפייפ הזה. כמובן בדגש על זה שיש פקודות שאסור להריץ, זה פקודות שיש להם סייד אפקטס, אבל בהרבה מהמקרים אפשר לנחש מה כן אפשר להריץ ומה לא, ומקסימום אפשר לשאול את המשתמש. אני חושב שגם אם הרסתם פקודה ארוכה כזאת, ואם אתם נמצאים באיזשהו UI שהוא עם העכבר, אז עדיף שהעכבר על הפייפ יראה מה כרגע זורם בתוך הפייפ. כמובן צריך לשקול מבחינת הביצועים וכל מיני אספקטים, זה לא פשוט. היסטורי, בעיה מאוד כואבת. מה שקורה כרגע בהיסטורי, אני מסתכל על בש, מה שאתם יכולים לקבל במקסימום בהיסטורי, זה את הפקודה שהקשתם ואת הטיימסטפ, מתי עשיתם את זה. לפי דעתי זה לא מספיק, זה לא מספיק בשביל לשחזר אפילו בראש מה קרה שם. כי הפקודה היא רצה, היה לה פלט, היא רצה בתיקייה מסוימת, היא רצה אולי, אולי השתמשתם במשתנים מסוימים, ואתם לא יודעים בכלל מה הלך שם. אז מבחינתי היסטורי צריך לשמור הרבה יותר מזה. כמה דוגמאות של מה שאני חושב שצריך לשמור, זה תיקייה, מה שאמרתי, משתנים, exit code, מה הפקודה עשתה? היא סיימה, היא הצליחה, היא לא הצליחה, כרגע זה לא ברור מתוך ההיסטורי. פלט שלה. טוב, זו דוגמה מלפני כמה שנים של איך UI יכול להיראות. זה מוק לגמרי, אין פה שום דבר מאחוריו. רואים משהו? בערך? אוקיי, הקשתם פקודה, לא נחסמתם. הפקודה רצה, יש לה פרוגרס. מצד שמאל יש לה אייקון שהיא רצה. אוקיי, אתם בינתיים מקישים פקודה הבאה, היא התחילה לרוס, יש אייקון שהיא רצה. אוקיי, סיימה בהצלחה, קיבלתם אוקיי, או שקיבלתם פייל, אם הפקודה הצליחה, זה גם אדמדם, וככה או ככה. מה שחשוב לראות פה, זה כל דבר שאתם עושים עם עכבר, כמו שבצורה עם ה-LS, יש לו ייצוג טקסטואלי. אם אנחנו לא עושים את זה, זאת אומרת, אנחנו מאבדים היסטוריה, ואנחנו לא יכולים לשחזר מה עשינו. כל דבר שיש לו אינטרפייס לעשות משהו עם עכבר, חייב ייצוג טקסטואלי של מה שאתם עושים. אחרת זה שובר יותר מדי דברים. סינטקס. אוקיי, זה... סקריפט שמה? שהוא צריך אינטראקציה? בסקריפט זה יכול לעבוד סקוונצ'ואלי, אני חושב שזה יותר נכון. במקרים היותר כדי לתפוס את המידע ולאבד את המידע הזה כשאני מדבר עם סקריפטים שלו.
אתה הולך לעבוד עם זה, או שאתה הולך להתבסס על קורסוס ודברים כאלה? לא סגור על זה בינתיים. אני חושב ש... הכוונה שלי, לא משנה אם קורסוס, דיילוג וכן הלאה, כל פתרון אחר שהוא... כנראה שיהיה איזשהו TTY משלו קטנצ'יק לכל פקודה. זאת אומרת, כי כשהפקודה עולה, נגיד יהיה לה פלט, אז הפלט צריך להצטרף מתחת לפקודה. אז זה יצטרך כנראה איזשהו סוג של virtual terminal כזה, שהפקודה... ה-STD out שלה וה-STD error יחוברו לשם. או שאני אטפל בזה בעצמי, עוד לא סגור, גם אופציה. מה שאתה תיארת, אני מבין שהפלו שלי ייחודי, שאני קורא ממערכת אחת לשם דוגם את המידע שלהם, לא כולם עושים כאלה, אבל מה שאתה תיארת, שברת כל מי שעובד בצורה כזאת, כי אם אתה עכשיו אומר, די מקובל, שאם או שאני פותח פייפ לסקריפטים, או שאני קורא STD outים, STD error. סביר להניח שכמו שרוב הפקודות עושות, זה יכול לעבוד בצורה שונה ברגע שאני יודע שאני מחובר למסך אינטראקטיבי, ברגע שאני יודע שהמסך שלי הוא לא אינטראקטיבי. אפשר להבדיל בין המקרים האלה. אגב, כרגע, במימוש הנוכחי של של, השל שלי פשוט יוצא עם הודעת שגיאה ברגע שאתה לא אינטראקטיבי. ואם אתה משתמש בשפת סקריפטים, שם זה קצת אחרת. אוקיי, כרגע, המצב של בש, זה המצב של בש כרגע, לפי דעתי. סינטקס פשוט נוראי, זה משהו שהוא די היסטורי. פעם אחרונה שכתבו ממש הרבה זה בשנה 77, מאז פחות או יותר מנסים לשמור על קומפטיביליות, ואנחנו כבר במצב אחר לגמרי מאז. יש את חלק כך נוראי, אתה רוצה להריץ משהו, זה סינטקס... החלק הזה למשל. של הדבר. פשוטים כן. מה? בוא ניקח את החלק הימני של הדולר, סוגריים, סוגריים, נוט, דולר, סימן שאלה. לא יודע, זה עניין של טעם בעיקר, אני מניח. לא לטעמי, בכלל. אוקיי, ואז זה חלק מסקריפט שהוא אינית סקריפט של MySQL בדביאן. מה שהם עושים פה, תופסים את הפלט, תופסים את האקזיט קוד, ואחר כך בודקים משהו על הדברים האלה. ככה אני רואה את זה ממש בשפה שלי. כרגע כל הדברים עובדים חוץ מהרדירקט שם. הרצתם איזושהי פקודה, הפינג שווה, המשתנה פינג מקבל את הפרוסס בעצם, את האובייקט של הפרוסס. מה שקורה הלאה, הכנסתם אותו לתוך if, זאת אומרת שכרגע אתם מתייחסים לפרוסס בתור משהו בוליאני. ברגע שאתם רוצים לקבל בוליאן מפרוסס, זה אומר שמסתכלים על האקזיט קוד של הפרוסס, זה הוגדר, אני אדגים אחר כך איפה זה מוגדר. אגב, זה הכל קסטומבילי, אפשר להגדיר על כל פרוסס מה זה true ומה זה false בשבילו. ברגע שאתם נכנסתם ל-if ואתם עושים boolean של הפרוסס הזה exit code, 0 זה אוקיי, כל השאר זה false, נכשל. וברגע שאתם משתמשים בתור string בפרוסס, זה אומר שצריך לקחת את הסטנדרט האוטפוט של הפרוסס. כמובן קסטומבילי, אפשר לשכתב הכל. אתה הולך לעבוד עם בדומה ל-error level? error level, מה זאת אומרת? אקזיט קוד. אקזיט קוד, כן. כן? כן. פינג זה... אוקיי. פינג זה משתנה שכרגע מכיל משהו שהוא מטיפוס פרוסס, והפרוסס מכיל את האקזיט קוד, את האוטפוט, אם הוא סיים, וכל הדברים האלה. זה מכיל הכל, ואיך שאתם משתמשים בזה, זה קובע מה שאתם רוצים. ויש, כשעושים פינג נקודה משהו, אז אפשר להגיע לפילדים הספציפיים שהם משהו מסוים, ספציפי שאתם רוצים. כן, כן. שזה נשמע לי פשוט הדבר ההגיוני והנכון לעשות ברוב המקרים, ואם לא, ניתן לשכתב. קצת הדגמה, למה אני חושב שצריך שתי סינטקסים. סינטקס ראשון שאתם רואים בחוץ, ה-DFG, זה סינטקס של פחות או יותר שפה רגילה. אני מנסה להיות מוכר. DevG זה ספציפית Define Global, זה לא משנה. מה שקורה, דברים חשובים פה, זה יש את ה-Backtick. זה פקודה חדשה שאני המצאתי, זה בנוסף ל-Backtick הרגיל מכל צד, כמו שיש לנו בפרל ורובי למשל. ה-Backtick זה אומר שצריך להריץ את הפקודה ולפרסס את הפלט שלה. אני חושב שזה קורה מספיק פעמים בימינו, שאתם צריכים לפרסס את הפלט. זה ספציפית טול של אמזון שפולטים JSON. אז אינסטנסס מקבל כבר דאטה סטרקצ'ר פרוס
עם האינסטנסים שאנחנו רוצים. ספציפית פה זה כבר גם flattened. אוקיי, עכשיו מה שחשוב לשים לב שבתוך ה-backtick-backtick, הסינטקס הוא הסינטקס הרגיל של הפקודות כמו שאתם מקישים אותם בצורה רגילה כשאתם עובדים בשל. דולר כוכבית, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, זה splice. אוקיי, של של ימינו חייב לתמוך בקלאוד. ספציפית, הפיצ'רים הראשונים שחייבים זה קבוצות של שרתים, זה אופציה של אנשים להגדיר איך הם מגדירים את הקבוצות של השרתים. זאת אומרת, משתמש אחד יגדיר שקבוצה של שרתים זה כאלה שמתחילים ב-regex web מקף, וקבוצה אחרת הגדירו שזה שרתים כאלה שיש להם tag environment production ו-role web, נגיד. וזה הכל צריך להיות דינמי, ואני מניח שכשאתה משתמש בכזה של, אתה רוצה לדעת אם יצטרף איזשהו שרת לקבוצה או שהוא ירד ממנה, וכשאתם מריצים פקודה, אני חושב שהשל צריך לטפל בזה, וברגע שיש לכם 100 שרתים והרצתם ועל 2 זה לא הצליח, של בעצמו צריך לפצל את הקבוצה הזאת לתת קבוצות, כמובן להשאיר את המקורי, ולתת אופציה לעבוד עם השרתים שזה הצליח עליהם, ולתת אופציה לעבוד עם השרתים שזה לא הצליח עליהם, והפיצול הוא כמובן יהיה קוסטומבילי, אבל הוא אפשר למנות אותו על exit code או על output, או על איזשהו עיבוד של הדברים האלה. צריך להיות סינטקס בשביל להריץ דברים ברמוט, כי מה שעושים היום זה SSH ואת כל הפקודה, ואז מתחיל שם סלאשים, ואז אתה מוסיף backslash, ואז אתה מוסיף עוד אחד, ואז אתה לא בטוח אם אתה צריך להוסיף שיהיה 4. מכירים את המצבים האלה? אז זה לא צריך לקרות. אוקיי, צריך להיות סינטקס שבדוגמה נגיד on web servers, בלה בלה בלה, זאת הפקודה והיא תרוץ שם, והשל יארגן את העניין, והטרנספורט שבדיפולט הוא הולך להיות SSH, גם יהיה קסטומבילי, שתוכלו להגדיר, כי יש אנשים שעובדים עם כלים אחרים, לא SSH, ויש כאלה שסוגרים את ה-SSH של השרתים שלהם. You're welcome. Flexibility, extensibility. בדוגמה הקודמת עם ה-backtick-backtick, מה מפרסס את העניין הזה? אני קורא לפונקציה של פארס, ואתם פשוט יכולים לכתוב עוד הגדרה כזו של פארס ולפרסס את הפקודה שאתם רוצים. כרגע יש דיפולט שהוא יודע לפרסס ג'ייסון, הוא חושב שהוא מנחש שזה ג'ייסון, בגלל שזה מתחיל בסוגר מסולצל, מנסה לפרסס את זה. ושמעו, אם זה ג'ייסון, זה עובד. אז בסה. אוקיי, עוד קצת לגבי איך העניין הזה של הפרוסס והדברים האלה עובדים. מה שאמרתי, ההפיכה של פרוסס לבוליאן, הנה היא מוגדרת פה. זה אומר שאתם יכולים, כן, תודה, שאתם יכולים בקלות לשכתב את זה. אתם פשוט כותבים עוד devg אחד כזה שהוא בול ומקבל פרוסס, ולבדוק שזה הפרוסס שאתם מתכוונים אליו, ואז להחזיר מה שאתם רוצים. בדיפול זה זה. לא, מה? כי if process זה יותר קצר. לא נראה לי. עוד משהו שראיתם זה נקודה reservations, נקודה instances, והreservation שם הוא היה מערך, אם מישהו מכיר את ה-API של אמזון, reservation זה מערך, ועשיתם עליו נקודה משהו. זה std lib? זה? זה לא תמיכה ב-EC2. זה משהו שהוא ג'נרי, אתה יכול לעשות על כל מערך נקודה משהו, ואני חושב שאם מישהו עושה מערך נקודה משהו, מה שהוא מתכוון, זה על כל אלמנט, צריך להוציא את הפילד שהוא רוצה. זאת אומרת, אתם מקבלים מערך חדש, שבעצם בתוך כל אלמנט של reservations, יש משהו שהוא נקודה instances, ואתם רוצים את זה. אז אני חושב שזה פשוט, מה שנוח להשתמש בזה זה לא להודעת שגיאה, אלא לצורת רישום יותר קצרה. זה מה שאני חושב, ואתה מוזמן להגדיר את זה בצורה אחרת ולסגור את הסיפור הזה. בשל שלך שזה לא יעבוד כך. מה שכן, אתה צריך להיזהר שאתה לא שובר את הסקריפטים ככה. תודה לך. לא חשוב, לא חשוב. סתם קיצור מאוד קצר, משהו, פאטרן שראיתי שחוזר, זה מה שאני חושב שצריך לעשות. אם אתם רואים פאטרנים שהם חוזרים, צריך לתת לזה איזשהו ביטוי. מצאתי את עצמי כותב הרבה פעמים, if משהו, return משהו, והמצאתי לזה קיצור,
אני משתמש בו, וזה נראה לי הרבה יותר נחמד. כן, אנחנו מסיימים. כן, מצטער על העיכובים. כן. מי? כי לא שמעתי על זה. אוקיי. ואיפה זה עכשיו? זה נמצא בשימוש, לא ראיתי הרבה תמורות בזה. אוקיי, אז מבחינתי כשאני עובד על הפרויקט שלי ואני כן מסתכל מה יש בחוץ, אני חושב שגם אם יש פרויקט שהוא מתיימר לעשות אותו דבר ולא שמעתי עליו, זה אומר שהוא נכשל ואני עדיין צריך להמשיך לעשות את זה. בכיף, בשמחה. שאלות? פיש, הסתכלתי, אני בטוח שראיתי אותו, פשוט מרוב הדברים שראיתי, כל השמות, זה הכל מתבלבל לי, אני זוכר שאף אחד מהם לא היה בגישה של בוא נתמוך בקלאוד. זה נכון, לא היה בגישה של בוא נתמוך בקלאוד, זה כן היה בגישה של בוא נזרוק את סינדקס של משהו, נעשה סינדקס יותר נקי, אני שואל לו כבר בשנים. כן, זה גם לא מי יודע מה פופולרי כרגע. נכון, אבל בין אלה של, כל אלה שהם לא באו מבא שלו, סליחה? אני חושב ששום דבר שלא טועם באה שלא טועם. כן, זה בעיה. שלא טועם, נראה לי שום דבר, זה בשביל זה. כן, השבירה של הקומפטיביליות זה נושא כואב. סליחה? הוא נושא כואב, וזה משהו ש... אני חושב שכרגע המחיר של השבירה הזאת הוא שווה את מה שאפשר לקבל. כן. אם סיימתם עם השאלות, אני סיימתי עם התשובות. תודה רבה. תודה לכם.